בן אדם קטן. יותר גדול ממלחייה, יא הומו. תראה, תכלס אני חושב שרוב הביקורת על המאגר הביומטרי זה סתם פחד מקדמה. אבל דבר אחד אני לא מבין. בן אדם שמסכים להעביר למדינה את תווי הפנים, תביעות האצבע ואת ה... לא יודע מה, את ה-DNA שלו, הוא כאילו מוותר מראש על האפשרות לבצע פשע חמור בעתיד בלי להתאפס. שמע, אני מאוד מקווה לא לרצוח אף אחד, כן? אבל אני מעדיף להשאיר לי את האופציה הזו פתוחה. אם יום אחד אני אפוטר מהעבודה, ויהיה חורף וקר ואני בדיכאון, ואני אחזור הביתה ותפוס את אשתי שוכבת עם חבר שלי. ובדיוק השאלה M16, כי אני בחופשה במילואים. אני לא יכול לרצוח אותם בשקט בלי להיות מודאג שיתפסו אותי לפני שאני עולה למטוס לתאילנד? כי לפני 5 שנים זה נשמע לי כמו רעיון טוב לעשות ביומטרי. אתה מבין מה זה? המדינה מנצלת את זה שאנחנו חושבים שאנחנו כאלה מושלמים ומוסריים, ושבחיים לא נעשה משהו כזה נורא. וככה היא גורמת לנו להפליל את עצמנו בעתיד. אבל אני לא פרייר. ואם אני העתידי רוצה לרצוח, לאנוס או לשדוד ניצולי שואה בתרגיל עוקץ אינטרנטי, אני לא אשפוט אותו. ובטח שאני לא יהיה זה שיכניס אותו לכלא. הקיצר, אתה מעלה את התמונה שלנו לפייסבוק או מה? פרם טם.